עשרות תיקי אימוץ שאמורים להיות חסויים על פי החוק, זורקים ככה סתם באמצע הרחוב. אני גרה פה. הארגזים ממש מחוץ לגינה של הבית שלי. לכניסה לבית שלי. בתוך התיקים מצאנו אלפי מסמכים חסויים, בהם תיקי אימוץ, חוות דעת פסיכיאטריות, תכתובות של חברת האימוץ טאף, רישומים פליליים של המבקשים לאמץ. הנה כמה דוגמאות. תמונות, תיק אימוץ לגמרי. טוב, אז אנחנו מצליחים להבין שכל המסמכים פה זה מעמותה בשם טאף. הסכם של העמותה עם הבחורה שמאמצת. אני החתומה אתה מאשר בזה כי הסכמתי לאמץ את הילד באמצעות העמותה המוכרת טאף, שם העמותה, ואני מבקש לקבלו לשם אימוץ. בתור מישהי שגרה פה, מה זה נראה לך הזוי? ממש, אני חייבתי שזה זבל, בגלל זה באתי כבר עצבנית. כן, אני רגילה שמשארים לי פה זבל, אבל זה עוד לא קרה. אתה, ממי אתה מזכיר את הדירה? אני, זה דירה שלי, אני לא מזכיר אותה. מי היה פה לפני? לא יודע. למה? למי אתה מזכיר? מזכיר דירה? כן, אמרתי. מי היה לפני בדירה? לא יודע, מישהו שקניתי דירה ממנו, מזמן. אבל למה מה ש... בוא, תגיע לפה, בבקשה. אסור לזרוק את זה? או מה? אני לא אעשה את זה. אתה לא ידעת מה יש פה? לא, לא ידעתי מה יש פה, כי זה היה... אתה יודע לקרוא עברית? בטח. אם אתה רואה דברים שיש להם... ממש, כן, ירד הבן אדם... מה שנקרא, פרטיות או דברים כאלה... אסור לעשות את זה בדירה... אני אשאל אותך אחרת, אם היית מוצא תעודת זהות בתוך הדירה, לא היית הולך למשטרה להחזיר את זה? זה דברים שלא זורקים, מכל הכבוד. זה לא טוסטר או איזשהו משהו, זה מסמכים אישיים של אנשים. קוראים למשטרה ולוקחים את זה. אז מה צריך לעשות את זה? איך זורקים דברים כאלה? בוודאי לא ברחוב. כן, בטח.